דרקולה קאסל. מי שגרה פה הייתה הנכדה של המלכה ויקטוריה, המלכה של אנגליה. היא חיה פה עם בעלה שנבחר להיות מלך רומניה באיזשהו שלב, והם היו האחרונים למעשה, מכיוון שאחר כך הפכו את המבצר הזה למקום תיירותי, כפי שאתם רואים כרגע בתמונות. המקום הזה נבנה למעשה על ידי הצלבנים במאה ה-13 לספירה, כאשר כל 100 שנה בערך הוא עבר שיפוצים בצורה כזו או אחרת, וכפי שאתם רואים, הם השתמרו בצורה מאוד מרשימה. בטיול הבא שלי אל רומניה, אנחנו נבקר פה. כרגע במצודת ברסוב. המצודה הזו נבנתה במאה ה-14 לספירה, והיא נבנתה במניעים תיאולוגיים דתיים. יש כאלה שאומרים שהיא נבנתה עבור הקדוש ג'ורג', והיא נזנחה כ-200 שנה אחר כך עד שהיא נבנתה מחדש. וכפי שאתם רואים בתמונות, השימור פה הוא ממש כמעט ארכיאולוגי, אבל הוא משומר בצורה טובה, והמקום הזה ממש מרהיב מבחינת המיקום שלו. יש פה השקפה על כל האזור, כפי שניתן לראות בתמונות. אנחנו נבקר כאן בטיול הבא שלי. קמתי בבוקר ותכננתי לעשות טרק בהרים. לצערי, מזג האוויר לא אפשר לי, אז ניצלתי את היום הזה כדי לעשות יותר תרבות מאשר אתגר, אבל לא ויתרתי על האתגר, וכרגע יצאתי ממערה שנקראת The Fortress Valley Cave. זו מערה שקשורה למבצר רסוב, היכן שהייתי לפני שהגעתי לכאן. בכל אופן, כפי שאתם רואים בתמונות, המערה הזו מרשימה ביותר. המערה הזו היא מערה קרסטית לכל דבר ועניין. היא נוצרה לפני כ-2 מיליון שנה. אורכה של המערה כ-140 מטרים. הגובה של המערה הוא גובה של כ-25-30 מטרים. אנחנו נבקר כאן בטיול הבא שלי. זה חלק מהאתגר, זה חלק מהתרבות, זה חלק מההוויה של רומניה. רמבו טיולים, תרבות, אתגר, ידע. בוקר טוב, מאיר ברן, רומניה, למרגלות הרי הקרפטים. בוקר טוב, היום יום שבת. אורי נמצאים רכס הרי הקרפטים. המקום הזה הוא מקום ייחודי. ב-21 למרץ זה היום הרשמי שאביב נכנס, וזה אומר שיש התחממות באזורים האלה של מזרח אירופה, כולל רומניה כמובן. ואז ישנה התחלה של הנמסות של השלג. ויש פה המון המון מים עקב ההינמסות הזו של השלגים. כאשר אני מדבר על ולאחיה ועל טרנסילבניה, למעשה זה חבלי ארץ מתקופות קדם. בכדי להבין מהם הוולאחים, עלינו לחזור אחורה בזמן לפני הספירה. לפני הספירה, האזור הזה חיו בו אנשים שקראו להם דאקים. ואז הרומאים הגיעו. כאשר הרומאים התבוללו עם הדאקים, נולדו ילדים, מן הסתם. הילדים האלה נקראו ולאחים. והוולאחים למעשה הם העם הרומני. האזור שאני נמצא בו כרגע, זה האזור למעשה שגובל בין טרנסילבניה לבין ולאחיה. אזור בראשו. Oh, my gosh.
הכניסה למערה דומיבורצקי. המערה הזו תומנת בחובה כחמישה גלריות. נמצאו פה שרידים של בעלי חיים, נמצאו פה שרידים גם של בני אדם. בואו ניכנס לבפנים ונראה מה המקום הזה תומן בחובה. כדי להבין מדוע ישנם כל כך הרבה מערות באזור הזה, עלינו להבין כי הרי הקרפטים שמכוסים שלג, ברגע שהשלג הזה נמס, המים שמחלחלים למטה, הם למעשה יוצרים את המערות הקרסטיות שאנחנו רואים כרגע בתמונות. על פי הענף המדעי שחוקר את נושא המערות בכדור הארץ, נקרא ספליאולוגיה, ברומניה ישנן לא פחות מ-12,500 מערות. רובן המכריע הן מערות קרסטיות כמובן. מלבד ולאחיה וטרנסילבניה, יש לנו גם את האזור שנקרא בסרביה, וכמובן את בוקובינה. העצים שמאחוריי, עצי אשוח ברובם. זהו קניון שבעת הסולמות. הקניון הזה זה קניון אתגרי בהחלט, יש פה זרימה של מפלים. אנחנו נמצאים באזור של שמורת טבע. אנחנו נבקר כאן בטיול הבא שלי ובעוד מקומות מרתקים ברומניה. אתם מוזמנים, רב הטיולים, תרבות וגם ידע. שוב, רומניה. אני נמצא כרגע למרגלות הכנסייה השחורה בעיר ברשוב. הכנסייה הזו נבנתה בתקופת ימי הביניים, ואכן אפשר לראות פה מוטיבים גותיים של התקופה הגותית באירופה. זהו שער סקיי שמפריד בין השכונה העתיקה לבין השכונה החדשה בעיר ברשוב. אני נמצא כרגע באזור של השכונה הישנה. יום ראשון, ה-11 למרץ 2018, אני נמצא כרגע בברשוב. מאחוריי נמצא בית הכנסת ששייך לבית ישראל של הקהילה היהודית כאן בברשוב. נמצא במבצר ברשוב. המבצר הזה נבנה בתקופת ימי הביניים גם כן, והוא למעשה חולש פה על כל העמק שמתחת לעיר. העיר נבנתה מסביב למבצר הזה. כפי שאתם רואים, הנוף פה עוצר נשימה ומרתק על כל העמק שנפרס תחת המבצר הזה. במצודת פגרש כרגע. המצודה הזו נמצאת כ-80 קילומטרים מברשוב, במרגלות הרי פגרש. המצודה הזו נבנתה בימי הביניים. זו מצודה ששימשה לתפיסה ועינויים של האנשים שהתנגדו לשלטון. כפי שניתן לראות בתמונות כרגע, המצודה שמורה היטב, החדרים שמורים היטב. יש כאן רצועת מים שמקיפה את כל המצודה הזו, וזה חלק למעשה מהאלמנטים שנותנים למצודה את שמה. ביטחון, שזה גם אלמנט של מים, מזון והגנה מפני פולשים.
גרשן. אם נשים לב להרים הללו שמאחוריי כרגע, הרי הפגרש, הערים הללו למעשה יוצרים איזשהו מצוקי עתיקים ענקיים, וזו הוכחה לכך שהייתה התרוממות של האזור הזה במהלך 100 מיליון השנה האחרונות, התרוממות שיצרה למעשה את הערים הללו. אני נמצא כרגע בכביש הטרנספגרשן. הכביש הזה הוא כביש בין 90 קילומטרים שחוצה את כל הרי פגרש לצידם השני. הכביש הזה מומלץ לעשות אותו בתקופת הקיץ, כאשר השלגים מומסים והירוק פה פורח מסביב. בנוסף גם ניתן לעשות פה טרקים באזור, מקום מאוד מומלץ. אני נמצא כרגע בפסגת הר הפגרשן. אני עומד להיכנס כרגע אל חדרים מקרח, משהו מרשים ביותר. ביולי המקום הזה מתרוקן משלג ואז ניתן לעשות פה טיולים. המקום הזה מדהים. זהו אחד מחדרי הקרח שנמצאים פה בפסגת הפגרשן. מי שנמצא פה בחורף מומלץ מאוד להגיע לכאן. משהו מדהים. יש כאן גם כיסאות מקרח. ולאדוקים שביניכם, יש גם כנסייה להתפלל פה. מקום מרהיב, ממליץ מאוד לבקר כאן. נמצא כרגע בפסגת הר הפגרשן ברומניה. ההר עצמו מושלג כולו, השמש כרגע יצא, המחזה פה מרהיב. עוד חודשיים כל השלג הזה נמס והמקום הופך להיות מקום לטיולים רגליים. בוקר טוב, מכיכר העיר סיביו, אני נמצא במחוז סיביו, אני נמצא בטרנסילבניה, רומניה. בוקר טוב, קר וגשום, העיר סיביו, רומניה, אני נמצא כרגע בכיכר העיר. שמתם לב לארכיטקטורה הייחודית שיש פה? שמו לב לעיניים שמבצבצות מהרעפים, דבר המאפיין את העיר הזו. בוקר טוב, מעיר הבירה בוקרשט, רומניה. היום אני עוזב וטס למקום אחר בעולם.